אמרת שיש לך מידע בשבילי. כמה שעות לפני שהופעת אצלנו במשרד, אני שמעתי את הבוס שלי מדבר בטלפון עם... עם מישהו מחברת אואזיס טפטפות. את זוכרת מי זה היה? אני עברתי את השיחה. נדמה לי שקראו לו פירו? פירו, נכון. הוא האיש שעבד איתנו. לא, את משהו היה נשמע לי חשוד בקול שלו, אז... אז נשארתי על הקו להאזין, בלי שהבוסים שלי ידעו ששמעתי את השיחה. ממה שהבנתי, אואזיס עשו סיכום עם הבוס שלי, עורך דין קליימן, לתת את הכתובת של המשרד שלו לצורכי תשלומים וחשבונות בנק. על המשרד האמיתי שלהם בכלל נמצא בכתובת הזאת. אני לא מאמין, זה בצד השני של המדינה. כן. יש לך מושג למה הם מתחבאים ככה? לא, אם הבנתי נכון, אז... הם מבריזים להרבה מאוד לקוחות שלהם לסיים את העבודה. כנראה שזאת שיטה קבועה שלהם או משהו כזה. אתה פשוט נראית אני נורא כועס ולחוץ, ונראה לי שהם גם הכנסו את הקיבוץ שלך להרבה מאוד חובות. כן, אני גם שילמתי להם על דישון מראש, עכשיו אני צריך לקנות את הכל שוב. בכל מקרה, אני מקווה מאוד שתמצא אותם. תודה. תודה על העזרה שלך. כיף. אם יש משהו שאני יכול לעשות למענך בתמורה... האמת שכן. קח לי שנייה לתרגם. אז אני רגע מתלבשת. הצלחנו? מזל שאני תופס אותך. אני לא מפריע, אני מקווה. האמת שאנחנו בדיוק יוצאות. יש פה מישהי שמעוניינת בקורס צורפות של דינה שמתקיים בעוד חודשיים. הייתה רוצה לשמוע ממך המלצות ולראות איך נראים המגורים. דורין, תכיר זו קירקי. היי, נעים מאוד. אז הקורס צורפות, את ממליצה עליו? אפשר בפעם אחרת, אנחנו בדיוק צריכות ללכת, מחכים לנו. אכפת לך שאני אסתכל שנייה על החדר, פשוט המגורים ממש חשובים לי. אין הרבה מה לראות, זה החדר, ויש כאן אמבטיה צמודה. אני יכולה לראות מה יש בארון? אני פשוט רוצה לראות מה הגודל שלו. בדיוק כמו שהוא נראה מבחוץ, יש כמה מדפים ותלייה. בדיוק נעלנו אותו, כי הלפטופ שלי בפנים. עוד משהו? לא. אני חושבת שקיבלתי את כל המידע שאני צריכה. תודה וסליחה על ההפרעה. תודה, בנות. תזכירי את הרגע, את שנייה. כן. רוצה לספר לך משהו? אבל צריך לספר את זה לא לאלנה ולא לסופיר. מבטיחה. אני ראיתי את הגרומה לעיוורת מול בקיבוץ. הוא בא לקחת את המקל שלו ממני. הוא היה פה? הוא והגרומה לשני מאואזיס. שניהם תקפו אותי. המקל הזה כנראה ממש חשוב לו. אבל המקל עדיין אצלך. כן. הוא ברח לפני שנתתי לו אותו. חייבים לספר לאמא שלי. אם הוא כל כך רוצה את המקל הזה, הוא יכול לחזור לקל שלי. לא, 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 אל תספר לה כלום. אני לא רוצה להדאיג אותה. בואי נלך לבריכה. ביר תעודה קנו,